בתוכה. טוב, ערב טוב. כידוע לכולנו, מדינת ישראל היא מדינה של עולים, עולים חדשים. עם הזמן כמובן, האוכלוסייה הישראלית הולכת להיות יותר צברית, אבל ברוך השם עדיין עולים מגיעים, אפילו בתנאים לא פשוטים, וכמו ימי הקורונה, יש לי אחיינית שעלתה ארצה כבודדת, ממש בתוך כל הסערה של הקורונה בארצות הברית, והיא נמצאת כאן, ברוך השם, ברוכה הבאה, יעל אדלר, ויש עוד עשרות, ומדברים על כך שמצפון אמריקה הגיעו השנה כ-4,000 עולים חדשים. עכשיו, המספר הזה פשוט עולה, אולי המספר הזה הוא לא כל כך גדול, כשאנחנו מדברים על לפחות 5 מיליון יהודים באמריקה, זה תלוי מי הוא יהודי ואיך סופרים, אבל ללא צל של ספק, זה ייקח הרבה הרבה זמן לעלות ארצה את כל יהדות צפון אמריקה וכל יהדות אירופה, לפי הקצב של היום. אבל ההיסטוריה של עם ישראל לא עובד עם קצב סטטיסטי, וקורה דברים במשך השנים, ולפעמים יש סוג אחד של עולה שבאמת אין לו שום עניין לעלות, אבל התנאים הם כל כך קשים, בלתי סבירים, בלתי אפשריים, אפשריים להמשיך לחיות שם, ועוזבים את המקום. וכבר היו זמנים שלא היו הרבה אופציות לבן אדם שעזב מקום, לאן להגיע. היום ברוך השם, לעם ישראל יש מקום, וזה לא סתם עיר מקלט, אלא זה ארץ ישראל, מדינת ישראל בתוך ארץ ישראל, הוא יכול להגיע. ואני יכול גם לומר, שעל אף הסטטוס של מדינות שונות, כמדינות אדומות, שלאלו שעוקפים אחרי החדשות, אני חושב שתוך שבועיים, אנחנו כבר לא נשמע הרבה על מדינות אדומות, אבל אפילו בתוך המדינות האדומות, עולים חדשים כן יכולים להגיע, לפחות כך היה עד לפני שבוע, שעולים חדשים כן היו יכולים להגיע. זה סוג אחד של עולה, שמתוך בחירה, מתוך ידיעה, שרוצה לעזוב את מולדת שלו, ולהעתיק את מקום מגוריו לארץ ישראל כעולה חדש. יש עולה שאין לו שום עניין לעזוב, כפי שאמרתי, אבל בלית ברירה הוא עוזב. אז יש כאן שתי פנים, שני צדדים של עולים חדשים, אלו שעולים מרצונם החופשי, ואלו שמתוך אונס, שעוזבים את המקום, והמקום היחידי שעומד לשותם להגיע, זה במקרה ארץ ישראל. אם יהיו להם אפשרויות אחרות, יכול להיות שהם היו בוחרים במקומות אחרים. זה מה שקורה היום, אבל מסתמן שזה לא דבר חדש, שכבר מאז יציאת מצרים, היה לנו עסק עם שתי דמויות או שני צדדים של אלו שיוצאים מגלות לגאולה. ואני מעלה על על המסך את הדף שייתן לנו את הפסוק בהפטרה של היום. ההפטרה של היום במקום מספר אחד, אבל יש לי את זה כבר בצד השני ביותר גדול בהדגשה, ובאו עובדים בארץ אשור ונידחים בארץ מצרים. בואו נתחיל עם תחילת הפסוק, והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, ובאו עובדים בארץ אשור, ונידחים בארץ מצרים, והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. אולי אחד מן הפסוקים המפורסמים בכל התנ״ך, אני לא יודע אם זה בזכות תפילת מוסף של ראש השנה, או בזכות הניגון של רבי שלמה קרלבך בפסוק הזה. אבל זה מעניין הוא, הרעיון הזה של והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, שאל פעם הרב הרצוג, סליחה, זה לא היה הרב הרצוג, זה היה הרב קוק, שאל פעם הרב קוק, זכרונו לברכה, שנה לפני פטירתו, ב-1934, בבית כנסת של החורבה בעיר עתיקה, והוא שאל את השאלה בראש השנה, מה הפירוש בשופר גדול? אז הוא נתן את ההסבר המפורסם שלו, שבהלכה יש 3 סוגי שופרות שהם כשרים, שניתן להשתמש בהם לקיים מצוות תקיעת שופר בראש השנה. אחד זה השופר של העיל,
וזה כמובן מזכיר לנו את העניין של עקידת יצחק, זה האופטימלי, שופר של איל. אבל אם אין שופר של איל, אפשר להשתמש בשופר של כל בהמה כשרה, וזה כאילו סוג ב', אבל זה עובר. אבל יש גם כן סוג ג', שבוא נגיד שאין אפילו שופר מבהמה טהורה, כשרה, אז והשופר שעומד לשותנו, אולי בא מבהמה לא כשרה, או אפילו מבהמה שאולי השתמשו בזה למטרת פולחן, בוודאי ודאי שופרות כן אלה הם פסולים לקיים מצוות, אבל בלית ברירה, הרימה, רבי מוישה איסליס מאפשר שימוש בכזה שופר, בדיעבד שבדיעבד, שלא נשכח ממצוות שופר בישראל, ואם בן אדם במשך אותו יום ראש השנה מוציא שופר אחר, יותר קשר, שיתקע בשופר פעם נוספת. אבל בכל אופן, אנחנו כן רואים שיש דרגה נמוכה של כשרות השופר בשופר שבעצם אינו כשר. וזה מה שהרב קוק אמר, שהבשורה של קיבוץ גלויות, ובאו עובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, זה פשוט הבשורה של קיבוץ גלויות, יבוא דרך אנשים שונים, אלו שיעלו בגלל שמה שמושך אותם זה קדושת הר הבית, הר הקודש, זה הסיפור של עקידת יצחק, הסיפור של האיל נאחז בסבך בקרנו, שויעלהו לעולה תחת בנו, כל עניין הזה של האיל, הסמליות של האיל, זה מזכיר אותנו את העניין של פרשת עקידת יצחק, מה שאנחנו קוראים בתורה ביום שני של ראש השנה, ומזכירים את פרשת הקהילה המפורשות בברכת זכרונות בתפילת מוסף של ראש השנה, אז זה בעצם השופר הגדול, הקול הבהיר של הסיבה הלגיטימית ביותר לבוא לארץ ישראל, הכוח משיכה של הר הקודש. אבל יש לא מעט יהודים ב-130-140 שנים האחרונות הגיעו לארץ ישראל לאו דווקא בגלל כוח משיכה של הר הקודש, אלא בגלל הציונות הלא דתית, אבל מה זה הציונות הלא דתית? הלאומיות, פשוט מאוד, בארצות אירופה במאה ה-18 התחילו כל הגל הזה של לאומיות, אז גם אצל עם ישראל, אם זה היה דרך הרצל ואחרים, עם ישראל התחיל להכיר בעניין הזה שיש צורך לגיטימי לארץ משלנו, משפה משלנו וכן הלאה, וכך למעשה נולדה התנועה הציונית הכללית, וזה הביא לא מעט יהודים לארץ ישראל ולפנות מחדש את ארץ ישראל. אומר רב קוק, בוודאי ודאי זה לגיטימי, אולי זה לא הסוג א', אבל סוג ב' זה גם כן כשר, זה השופר של כל בהמה כשרה. יש כאן לגיטימיות בעניין הזה של לאומיות. אבל לפעמים היהודי מגיע לארץ ישראל לא מתוך כוח משיכה של הר הקודש, הסוג א', וגם לא מתוך הרעיונות האידיאולוגיים של הציונות, שזה סוג ב', שזה גם טוב, אלא בגלל סיבות שליליות לגמרי, בגלל בהמות טמאות, בגלל כל מיני דברים זרים, כוחות זרים, שפשוט מפעילים כאלו לחצים על היהודי, שאין לו ברירה, הוא חייב פשוט לעזוב את המקום, והמקום היחידי שיכול להגיע זה ארץ ישראל. אז נכון שיש כלל בהלכה שלפעמים מצוות לאו צריכות כוונה, שאנחנו, אם בן אדם מקיים את המצווה בלי להתכוון לצאת ידי חובתו, יש תנאים מסוימים שהוא כן יוצא ידי חובתו. אז יהודי שהגיע לארץ ישראל גם בסוג ג' גם כן נחשב כעולה חדש. אבל, אומר הרב קוק, אנחנו רוצים להיות מן אלה שבאים בגלל הסוג א', להר הקודש. הוא אומר, זו היה קולו של השופר הגדול, והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, ובאו עובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו לשם בהר הקודש בירושלים. והאמת היא שעל המילה אשור ועל המילה מצרים, גם הרבי מלובביץ' זצ"ל, וגם מורנו הרב סולובייצ'יק זצ"ל, שניהם עמדו על העניין הזה, שהנביא ישעיהו בכלל לא מתכוון לאזור גיאוגרפי, הלו היום אשור זה אזור של עיראק, כמה יהודים נותרו בעיראק היום? בודדים. כמה יהודים יש במצרים? כמעט ולא נשאר. פעם היו, אבל לא היום. זה כל הבשורה הגדולה של קיבוץ גלויות מעיראק וממצרים, המדינות המודרניות, בוודאי שלא.
לשניהם אמרו, בלי לתאם אחד עם השני, פשוט אמרו את זה ביחד, באותו זמן כאילו, אבל לא מתואם. אשור, השורש הוא א' שין ר', זה מלשון עושר עם א', זה בין, כמו אשרי יושבי ביתך, זה פשוט מאוד, יש מדינות של רווחה, יש מדינות שברוך השם טוב ליהודים, ובמקומות כאין אלה שטוב ליהודים, רוב תושבי המקום, היהודים, אינם בעניין של עלייה לארץ ישראל, כיוון שטוב להם, למה לזוז? אתה יכול לדבר על מצוות יישוב הארץ מהיום עד ההודעה החדשה, זה לא עוזר הרבה. ולצערנו הרב, באותם מקומות, עם ישראל מאבד גובה מבחינת מספרים. אם זה היום נישואי תערובת והתבוללות, אלו הם העובדים עם האלף, עובדים בארץ אשור. אבל יש סוג שני של יהודי, שכמו שהיה מאחורי מסך הברזל בברית המועצות לשעבר, שהם היו במצרים, במיצר, מן המצר קראתי, זאת אומרת, הם היו תחת לחצים ולא נותנו להם לצאת מהמדינה, והם היו הנידחים בארץ מצרים. ישעיהו דיבר על אלו ואלו, באמת, יהיו תקופות שעם ישראל יהיו במצב של ארץ אשור, ויהיו מצבים של ארץ מצרים, אבל בשורת היציאה נאמר לשניהם. אבל בזה שזה נאמר לשניהם, זה לא אומר, זה אותו סוג של עולה חדש. ואנחנו נבחון את זה עכשיו דרך פרשת שמות, פרשת השבוע, לראות שהסיפור הזה אינו חדש. אבל אולי אנקדוטה אחד כדי לצאת לדרך. כשאני התחתנתי בשנת 75, עברנו לגור ברובה קווינס בניו יורק, בשכונה בשם Kew Gardens Hills. התחברנו לקהילה של ישראל הצעיר באותה שכונה, ומרד האטרה היה אחד מן הרבנים המובילים בארצות הברית, שהלך לעולמו רק פחות משנה האחרונה, הרב שונפלד, זכרונו לברכה, ואותו רב שונפלד היה ציוני גדול, בא הרבה לבקר בארץ, יש לו שורשים משפחתיים עמוק מאוד כאן בארץ, ובתור רב שם, הוא לא היה יכול לדרוש עלייה, הוא הרגיש שיש קצת צביעות בעניין הזה, שהוא יקום בשבת, בין השבתות, וידרוש עלייה מקהילתו, שהוא עדיין יושב שם. אבל כשהגיע אורח מהארץ, מי שאנשים הכירו משלהם, ועלה ארצה, אז זו הייתה הזדמנות להזמין אותו בן אדם, שיגיד כמה מילים על עלייה. וכך זה היה בשנת 85, אני זוכר, היינו בארץ כבר 6 שנים, והגענו לארצות הברית איזו שמחה משפחתית, ובאמת היא שרב שונפלד הזה הזמין אותי לתת רשע בשבת בבוקר, הוא ביקש ממני באופן ספציפי שאני אקדיש את הדברים לנושא של עלייה. בסדר, אז עשיתי את זה, נהניתי בחיוב, אז אני אמרתי לקהל הקדוש הזה, אמרתי להם כך, שהרב ביקש ממני לדבר קצת על עלייה, כן, כולם עם חיוכים, כאילו אני הולך להגיד משהו לצאת ידי חובתי, וכולם יגידו שפויח, והכל דרשה יפה, אבל לא רלוונטי כל הדרשה הזאת. אמרתי להם שאם הייתי מציג את זה מזווית של המקורות, בואו נתחיל עם הרמב"ן למשל, שמונה את יישוב הארץ כחלק מתרי"ג מצוות, בואו נתחיל עם מאמרי חז"ל על ישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל התורה, בואו נעבור נצטט את רבי יהודה לוי, 200 שנה לפני הרמב"ן, שמרחיב את הנושא הזה של המרכזיות של ארץ ישראל. נדבר על המהר"ל מפראג, נביא את זה עד הרב קוק. זה יכול לקחת חצי שעה דרשה בשבת בבוקר, זה המון. להביא מקורות, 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 וננסות לשכנע את הציבור על צדקת הדרך לעלות לארץ ישראל. בסוף הדרשה, אני אמרתי את זה לקהילה, הם יבואו אליי ויגידו לו, שכוח גדול זה יופי של דרשה, וישאר שם, זהו. אבל אני אמרתי שאולי, אולי, אולי, יש לי מידע סודי, שאני רוצה פשוט להעביר את זה לקהל, שבעוד שבועיים תהיה כאן איזושהי פלישה של אנטישמיים גדולים, ויקימו מרכזי ריכוז ומה לא, אנשים, אני אמרתי שאם הייתי יכול לשכנע את הציבור, שאכן בעוד שבועיים דבר כזה יקרה כאן בשכונה, אז אנשים במוצאי שבת
לפחות יוציאו את המזוודות שלהם ויבדקו אם הדרכון הוא בתוקף. לפחות זה. וכולם נהנו בראש, כן, נכון, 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 נכון. אז אמרתי, מה שאנטישמיות מסוגלת לעשות, אז הרמב"ן ורב קוק והכוזרי, רב יהודה לוי, אינם יכולים לעשות. זה לא חילול השם, תחשוב על זה. זה חילול השם, שרק הכוח של האנטישמיות יכול לדרבן את העניין הזה של עלייה, ולא כל המקורות הקידושים שעומדים לרשותנו. מה הייתה התגובה? זה יופי של דרשה. וואו, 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 לא שמענו כזאת דרשה מזמן. אבל בסדר, פה ושם זה חודר. פה ושם הדבר הזה חודר. כיוון שיש לנו עסק עם ציבור שהיה טוב להם. דווקא בשנים האחרונות, העסק התהפך, גם מבחינת כלכלית, גם מבחינת בריאותית, גם מבחינת כל מיני חינוך, כל מיני סיבות, שמתברר שיש עדיפות עליונה לגדל משפחה כאן בארץ ולא בחוץ לארץ, והם מכירים, מתחילים להכיר באמת הזאת. ולכן יש כאלה שבאמת עולים מתוך מניעה מאוד מאוד חיובית ולעניין להגיע להר הקודש ירושלים, דרך השופר הגדול. בשמות, ממש בסוף הפרשה, שדבר מאוד מאוד מוזר קורה, אבל אנחנו לא אשמים בחלוקת התורה לפרקים, זה הסיפור של הכנסייה, שאנחנו אימצנו את השיטה, אבל הפרק ו' של ספר שמות מתחיל בפסוק האחרון של פרשת שמות. והיום השם במשה, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מהצור. כבר בפסוק הזה אנחנו שומעים יותר מצליל על שני סוגי גולים הזקוקים ליציאה ממצרים. אלו שהקדוש ברוך הוא יפעיל את היד חזקה לשלח אותם, ישלחם, ואלו שהקדוש ברוך הוא יפעיל את היד חזקה לגרש אותם. אז מה ההבדל בין שילוח לגירוש? אז אנחנו נתחיל, נמשיך ונראה ונבדוק את זה. והיא במקום מספר 3, והיא בקץ 30 שנה ו-400 שנה, והיא בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. כאן התורה לא מבחינה בין סוג של גולה שנגאל לסוג שני. כולם יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. אבל זה לא לוקח הרבה זמן שאנחנו כבר שומעים מבני ישראל תלונות. ואמרו אל משה, המבלי אין כפרים במצרים לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו לא הוציאנו ממצרים? זה עוד לפני שנכנסו לים סוף, וכבר המצרים רודפים אחריהם, והם נכנסו כבר לפניקה, ומתלוננים מול משה רבנו, מה זה, סתם למות במדבר? היינו עבדים אמנם, אבל לפחות יכולנו לחיות שם במצרים, ויכול להיות שאלו שהעלו את העניין הזה, היו אלו שמלכתחילה לא סמכו על זה שיוצאים ממצרים. לא כל כך סמכו. ובמיוחד כשמגיעים לספר במדבר, ושם בפרשת בהלותך, שמתלוננים על מן, קדוש ברוך הוא מכין להם סנדוויץ'ים כל בוקר של מן, ואתה לא צריך לעשות כלום, אתה לא צריך מקולת, אתה לא צריך לעבוד בשביל הארוחת בוקר, אתה מקבל את זה על מגש כסף ממש, או על השטיח ליד הדלת, והם מתחילים להתלונן, זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם, את הכישועים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים, זה מה שהם זוכרים. מה עם עבודת פרח שכתוב ויעבידו את בני ישראל בפרך? זה הם שכחו, שכחו את זה, שכחו שהשליחו את התינוקות, הבנים ליאור, זה הם שכחו מזמן, הם במדבר בסך הכל שנה, שם בפרשת בהלותך, זה עוד לפני פרשת המרגלים, הם מתלוננים קשות בעניין הזה. עכשיו, זה דרך הטבע, שהרבה אנשים, אתה יכול לשכנע אותם עד ההודעה החדשה, הם לא רוצים לזוז. רבי יהודה לוי באמת מרחיב בדיבור על זה, לגבי בית שני, שהנה אנחנו לא סתם מדברים על מדינת ישראל עם דגל ועם צהל, אנחנו מדברים על בית המקדש. חזרה לבית המקדש, ויהיה כהן גדול בעבודתו, בעבודת יום הכיפורים, וכן הלאה, ואת זה אולי 5% מיהדות בבל,
בחרו באופציה של עלייה לארץ ישראל. ו-95% העדיפו להישאר במקום. ורבי הלוי מדבר על זה. הם נהנו, הם אהבו את בתיהם, את עסקיהם, זאת אומרת את העבודה שלהם, והוא מאשים גם את המנהיגים, וזה לא סתם העמך שלא רוצה להגיע, אבל המנהיגים כן הגיעו. המנהיגים לא הגיעו. שבט לוי, ששבט לוי זה השבט שיהיה מיועד לעניין של חינוך, גם הם לא הגיעו, ולכן עזרא הסופר הטיל קנס, שלא נותנים לשבט לוי את המעשה הראשון שמגיע להם. היום כשאנחנו מפרישים תרומות ומעשרות, אז אנחנו עושים הפרשה סימבולית על המעשה הראשון, ואנחנו אוכלים את זה, כיוון שמעשה ראשון זה לא קודש. רק התרומה לכהן, והתרומת מעשר, החלק מהמעשה הראשון שהלוי היה אמור להפריש ולתת לכהן, זה קודש, וזה היום לא אוכלים, וזה צריכים פשוט לטפל באיזושהי דרך. אבל המעשה הראשון, 10% שאנחנו מפרישים, אז ההפרשה תיאורטית, מה שנקרא, אבל אחר כך אוכלים. למה? כיוון שעזרא הסופר הטיל קנס על השבט לוי, לא לקבל, הם לא יקבלו את המעשה הראשון, כיוון שלא עלו, פשוט מאוד, לא עלו ארצה, בימי בית שני. אז יש כאן, בימי משה רבנו, אלו שבאמת לא מצאו בזה עניין לעזוב. והנה, זה דבר הזה מרומז, זה מרומז בעניין של מכת חושך, זה פרשה הבאה בתחילת פרשת בו, ששם כתוב שהיו 3 ימי חושך, ורש"י נותן את הפירוש שהיו 2 תקופות של 3 ימים, היו 3 ימים ועוד 3 ימים, ובאותם 3 ימים שהמצרים היו כזה מפוחדים ולא יכולים לקום מהכיסא וללכת, הקדוש ברוך הוא חיסל, פשוט חיסל את חלק ניכר מעם ישראל, והדבר הזה בא לידי ביטוי בדברי רש"י בפרשת בשלח, והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, רש"י אומר 1 מ5 יצא. 1 מ5, עד כמה שזכור לי מבית ספר, זה 20%. 20% יצא. מה עם 80%? מתו במכת חושך. זה מה שרש"י אומר. ורק לסבר את האוזן, כשפותרים את התורה תמימה, והוא נותן מתחת לשורות של החומש, את הדברי המדרש של המדרשים והגמרות, אתה רואה שיש עוד 2 דעות. לא 1 מ5 יצא, אלא 1 מ50 יצא, זאת אומרת 2% יצא, ו-98% נספו שם במצרים. ודעה שלישית, 1 מ-500 יצא, וואו, זה מי יצא כבר? בודדים ביחס לאלו שלא. אז ניקח את מה שרש"י אמר, הוא עשה חסד עם עם ישראל, 20% יצא, 80% לא יצא. מה זה לא יצא? אז אפשר לפרש את המדרש כפשוטו, מתו במכת חושר, זאת אומרת כולם ספקו את התקף לב ודום לב וזהו גמרנו, או מכת חושר זה היהודי שמסרב להיות מושפע מהאור הרוחני שהתורה נותנת. אמנם זה קודם מתן תורה, אבל יש כבר משה ואהרון, והם כבר מקרינים אור רוחני של אברהם, יצחק ויעקב, ואלו שלא מצאו בזה עניין, פשוט מתו במכת חושך. הם לא היו ראויים לגאולה. זוכרים מה שאנחנו אומרים בליל הסדר, על רשע מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? ובמדרש מחית כתוב לכם ולא לא, אילו היה שם, לא היה נגאל. פירוש הדבר, שהיו אלה שהיו שם ולא נגלו. פשוט מאוד. למה לא נגלו? לא רצו, בכלל לא, בכלל לא. ולכן הם פשוט ירדו לדמיון לנצח. אבל היו כאלו שלא היו עד כתרח במדרגה הזאת, אלא התלבטו אם זה דבר טוב או לא טוב, ומאחר שעם ישראל יצא, אז הם כבר יצאו, נגררו אחרי אלו שהיו יותר ציונים, אפשר לומר, והם כן יצאו. אבל בכל זאת, הם יצאו בכוח. קדוש ברוך הוא היה צריך לגרש אותם. אז מה ההבדל בין גירוש לשילוח? במצב של גירוש, זה אדם לא רוצה לעזוב את המקום, אבל יש איזשהו גורם חיצוני שכופה על אדם להסתלק מהמקום. זה נקרא גירוש. כל סוג של גירוש זה בן אדם לא רוצה לעזוב. מה זה שילוח? שילוח זה בן אדם תקוע, הוא בכלא, והוא רוצה לצאת, מאוד מאוד רוצה לצאת, ובסופו של דבר מישהו פותח את השערים ומאפשרים לו לצאת. זה נקרא שילוח. למשל,
בהלכה יש מה שנקרא שילוח עבדים. שילוח עבדים בקשר למצוות יובל. מצוות יובל, אז כל אלו שהיו עבדים עבריים, אז בתורה בפרשת משפטים כתוב ועבדו לעולם, אבל לעולם זה לא לעולם לנצח, אלא לשנת היובל. ואז ביום הכיפורים תקעו בשופר בשנת היובל פעם ב-50 שנה, וזה סימן למעשה שילוח עבדים. עבדים יצאו לחופשיות. וזה שילוח, לא גירוש, זה שילוח. גירוש זה משהו אחר. ומעניין שכשאנחנו מדברים על לפרק את ברית נישואין, יש מילה שהתורה משתמשת בו, ויש מילה שחזל השתמשו. בתורה זה שילוח, שילחה אישה, פשוט מאוד. התורה מדברת על שילוח בפרשת כי תצא, אבל חזל קראו למעשה פירוק ברית הנשואים גירושין. זאת אומרת, זה מעניין מאוד שחזל ראו את המוטיף של הפירוק של הברית נישואים, שהבעל מסלק את אשתו מביתו, ולכן קראו לזה גירושין, גירוש. לעומת זאת, התורה לא בדיוק הבינה את זה כך, והתורה חשבה שאולי יש סיטואציות שהאישה מרגישה בכלא בתוך התא של חיי נישואין, והיא מעוניינת להשתחרר מהסיפור הזה. אז נכון, יש ויש. אנחנו יודעים היום במצב שיש לא מעט גירושים בקהילה, בסביבה, בעם ישראל, לא מעט, אז יש ויש. יש כאלה שתשאל את הנשים הגרושות, רציתם לצאת מזה? חלק היו אומרות לא, אבל הבעל סיים את הנישואין, ולכן בעצם גירשו אותה מהבית, ויש כאלה שדווקא האישה דופקת על הדלת לצאת, וזה יותר שילוחים. אז יש גם כן שימוש בשילוח ושימוש בגירוש לגבי פירוק של ברית נישואין. אבל בפעם הראשונה שאנחנו רואים את זה ונתקלים בזה, זה באדם וחווה בגן עדן, או ליתר דיוק יציאתם מגן עדן. במקום מספר 6 כתוב, וישלחהו השם, וישלחהו השם אלוקים מגן עדן, לעבוד את האדמה אשר לוקח משם, ויגרש את האדם. וישכן מקדם לגן עדן את הכובים, את לעת החרב המטפחת, לשמור את ארץ ארץ החיים. אז כאן יש שימוש כפול, פעם בשילוח ופעם בגירוש. פירוש הדבר, שהתורה רצתה לתת לנו להבין, שאדם וחווה בגן עדן אפשר לראות אותם, או כאנשים שלא רצו לעזוב את המקום הזה. אמנם טעו, אמנם טעו, וחזר אפילו נתנו לנו להבין, שכל החטא הזה קרה ביום שישי, והם חזרו בתשובה, אבל החזרה בתשובה באה ביום שבת, שהם כבר גורשו, הם כבר מחוץ לעסק, וזה היה כאילו מאוחר מדי, אבל יש דעה לומר, יש בוודאי צד לומר, שהם בכלל לא רצו לעזוב את גן עדן, ועל זה נאמר, ויגרש את האדם, קדוש ברוך הוא יצאו לקחת, להורים אותם ולהוציא אותם בכוח. אבל יש גם צד לומר, שאדם וחווה, כמו הרבה אנשים שנמצאים במקום מוגדר, במידה מסוימת, כלואים באותו מקום, אז הנה, כל העולם של אדם וחווה מוגבל לאותם 4 נהרות היוצאים מעדן. וזה כאילו כל הגלובוס. מה יש מהצד השני? של הגבול, לא יודעים, ואדם הוא מלא סקרנות לראות מה קורה בצד השני, ובשבילו לצאת מהגן עדן היא לאו דווקא כללה, במידה מסוימת הוא ראה את זה כאולי לא ברכה, אלא לפחות כאתגר, כאתגר, זה היה מאתגר אותו לראות מה קורה שם, ולכן היציאה מגן עדן יכול להתפרש יותר כשילוח מכגירושין. אז כמובן התורה לא מגלה את הקלף מבחינת הרגשות של אדם וחווה, וזה פותח שתי אפשרויות, ולכן התורה מדברת כאילו בשני לשונות, גם מלשון של שילוח וגם מלשון של גירוש, זה יכול להיות ככה או ככה, וכל אחד יכול לפרש איך שהוא מבין את הסיפור. אבל דבר דומה קורה לעם ישראל
עם היציאה לגלות אחרי חורבן בית ראשון. וזה מה שהמדרש רבה מביא בהקשר לבראשית. זה מופיע בבראשית, בראשית רבה, במקום מספר 7, ואני מסתכל כאן על השורה השנייה שכתוב אמר רבבהו בשם רבי חנינה, כתיב כתוב בהושע, והמה כאדם עברו ברית, כאדם, כמו אדם, המה כאדם הראשון, כמו אדם ראשון. וזאת אומרת, יש איזשהו דמיון למה שיקרה לעם ישראל עם חורבן הבית והגלות, למה שקרה לאדם הראשון. מעין אדם ראשון, יציאה מגן עדן, זה אף טיפוס של גלות, וזה נעשה, כפי שאמרתי, גם על ידי שילוח וגם על ידי גירוש. מה האדם הראשון הכנסתיו לתוך גן עדן? קדוש ברוך הוא הכניס אותו לגן עדן. ציוויתיו, נתן לו מצווה. סך הכל מצווה אחת, לא לאכול מעץ הדעת. ועבר הציווי, ואדם עבר על המצווה היחידית שעמד לרשותו. דנתי אותו בשילוחין ובגירושין. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר שהשיפוט היה גם בתורת שילוח וגם בתורת גירוש. וכוננתי עליו איכה, ואני הקדוש ברוך הוא בכיתי בסופו של דבר על זה שזה נעשה. איכה, איפה אני איכה? תכף. והנה כל הפסוקים, הכנתיו לתוך גן עדן שנאמר כמו שכתוב, והיניחהו בגן עדן. ציוויתי ואני נתתי להם מצווה שנאמר, ויצב השם אלוקים על אדם. עבר על הציווי, איך רואים שאדם ביטל את העבר על המצווה, שנאמר, המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו, אכלת, כן, בטח. ודנתי אותו בשילוחין, שנאמר, וישלחהו השם מגן עדן, ודנתי אותו בגירושין, תכתיב, ויגרש את האדם. כוננתי עליו איכה, איפה איכה? שנאמר, ויקרא השם אלוקים אל האדם ויאמר לו, אייכה, איפה אתה? אבל האותיות אייכה, א' י' כ' ה', איכה כתיב, זה אותיות של איכה. זה כאילו המשל, ועכשיו בא הנמשל, הנמשל זה עם ישראל עם ארץ ישראל, אף בניו, בני ישראל, הכנכתיב לארץ ישראל, קדוש ברוך הוא הכניס אותנו לארץ ישראל, ציוויתים, נתן לנו תורה מצוות, עברו על הציווי, לצערנו הרב, לא קיבלנו גלות בגלל קיום מצוות, אלא ההפך. דנתי אותם בשילוחים ובגירושים, וכוננתי עליהם איכה. אז כתוב, הכנסתי לארץ ישראל שנאמר, ואביא אתכם אל ארץ הכרמל. ציוויתם, נתתי להם מצוות שנאמר, ואתה תצווה את בני ישראל. עברו על הצווים שלי שנאמר, וכל ישראל עברו תורתך. דנתי אותם בשילוחים שנאמר, שלח מעליי פניי ויצאו, ודנתי אותם בגירושים שנאמר, מביתי אגרשם. כוננתי עליהם איכה שנאמר, איכה ישבה בדד. אז כאילו מה שחזר עשו כאן במדרש, הם שמו זה מול זה, אדם וחווה ביציאתם מגן עדן, עם ישראל ביציאתם מארץ ישראל, זה בדיוק אותו תהליך של שילוח וגירוש. זאת אומרת, יש כאן שני סוגים של גולים, אלו שבאמת רצו לצאת, ולכן עליהם נאמר השילוח, אלו שלא רצו לצאת, אז הקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוח, הגירוש. וזה קרה במצרים, אני חוזר למקום מספר 2, ביום השם משה, אתה תראה אשר יעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מארצו. מצאתי עוד מקום בתורה שיש כאן שימוש בין גירוש ושילוח, וזה בקשר להגר, פרשת אברהם, שרה והגר, בפרשת וירא, ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. זה שרה מדברת, בלשון מאוד מאוד קשוח, גרש את האמה, זאת אומרת, אין מקום להגר כאן בביתנו, ולכן צריך לגרש אותה, בוודאי הגר לכאורה לא הייתה לו שום עניין לצאת, אבל שרה מבקשת, גרש את האמה. זה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, אפילו אכזרי, כשלומדים את הפרשה הזאת. ובסופו של דבר, כתוב, אברהם אבינו מסכים, כיוון שהקדוש ברוך הוא אומר לו, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרה, ולכן ישמעאל צריך ללכת, אבל אברהם אבינו עושה את זה בצורה אחרת לגמרי, לא שהוא מגרש את הגר,
אלא נותן להגר להבין שיהיה טוב לה להיות בחוץ. וגם את בן האמה לגוי אסימנו כי זרחה הוא, וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמה ואת הילד, וישלחה. יש כאן שילוח, ששילוח זה כמו שילוח עבדים. שילוח עבדים שצריכים לתת, הענק תעניק לו, כתוב בפרשת ראי, כשמשחררים עבדים, צריך לתת להם דמי פרישה. זה פשוט מאוד. ואברהם אבינו עשה כמיטב יכולתו לעדן את היציאה הזאת, שהיציאה לא תורגשנה על ידי הגר כגירוש. אברהם לא מגרש אותה. עליו זאת בדיוק מה ששרה ביקשה. גרש את האמה הזאת ואת בנה, אבל אברהם אבינו עשה את זה בצורה אחרת, בצורה הרבה יותר עדינה, וישלחיה. ואז רואים איזשהו שינוי בתפיסה איך הגר יצאה בפועל מביתו של אברהם אבינו. אז יש כאן עוד פעם שימוש בגרש ובשילוח. יש לי כאן גמרא מאוד מאוד מסתורית במסכת בבא בתרא. במסכת בבא בתרא יש סדרה של אגדות של רבא בר בר חנה. סיפור אחד אחרי השני לכאורה ללא הבנה. ממש קשה מאוד להבין מה הסימבוליות של הסיפורים האלו, מה חכמים, מה רבא בר חנה רוצה להגיד עם הסיפורים האלו. וזה באמת היה מאתגר כל אלו שיצאו לפרש אגדות חז"ל. למשל המהרש"א, מורנו הרב שמואל אידליס בסוף הגמרות, יש לו איזה מהלך. אולי אחד מן המהלכים המפורסמים שיש היום, זה הרב קוק, זה מופיע בספר מאמרי הראי"ה, שהוא מסביר אחד אחד המאמרים האלו, על פי איזושהי תפיסה אידיאולוגית, לפעמים הוא גולש גם לתפיסה קבלית, כדי לתת משלים למה שרבא בר חנה בעצם כתב הכל במשל, ואולי איזושהי תפיסה של הבנה. אצל מורנו הרב סולובייצ'יק גם הוא נזקק פה ושם לסיפורים ואגדות של רבא בר חנה, אבל הכיוון שלו כדרכו בקודש יותר על דרך ההיגיון. פשוט בואו ננסה להבין מה לעומק, מה חז"ל רצו להגיד בסיפור הזה. אז אני רוצה רק להגיד שפעם ראשונה שנתקלתי בסוגיה הזאת של הרב קור, זה היה בעודי לפני כלמעלה מ-20 שנה, 30 שנה, למעלה מ-30 שנה, במכללת אמונה בשכונת בקה בירושלים, כמובן, ושם הייתי מעורב עם הסיפור של הלימוד הקודש, והתלמידות בין היתר למדו גרפיקה ואומנות ודברים כן אלה, והם עיצבו כרזה על העניין הזה של הרבא בר בר חנה. כדי להבין את זה, היו צריכים להיכנס לפחות לפירוש, סתם לעצב את התמונות האלו מבלי להכניס את הפרשנות לתוך הסיפור הזה, זה היה קשה. והיו כמה וכמה פרויקטים של תלמידות גרפיקה, שהיה מבוסס על מקורותינו. אנחנו הבאנו את פרופסור רוזנברג, שלום רוזנברג, למכללת אמונה, שהוא ייתן סדרה של הרצאות ושיעורים לתלמידותינו על ההבנה עמוקה של האגדות האלו לפי תפיסת הרב קוק. ואז הן הולכות במחלקה של הגרפיקה לעצב את הכרזות האלו. ואני זוכר שדווקא על רבא בר חנה הייתה תערוכה בתיאטרון ירושלים בלובי, ואני זוכר זה אפילו היה בטלוויזיה, בחדשות, הם עוד עשו, נשות אמונה עשו מזה יחצנות גדולה מעניין הזה, אבל באמת, הכרזות היו ברמה, עם הסבר והבנה וכן הלאה. אז מה כתוב כאן? זה בעצם האגדה השביעית בסדרה של הרבה הרבה אגדות. נקרא את זה בארמית, אבל נצטרך לתרגם את זה. כתוב, ואמר רבא בר חנה, זימנה חדה, פעם אחת,
הביקאזלינן בספינתה, היינו מפליגים בספינה, היינו בספינה בלב ים, חזינן ראינו, ההוא קברה, איזה לוויתן, אבל לא ידענו עדיין שזה לוויתן, ראינו איזה קברה, אבל זה התברר, זה הגב של לוויתן, תיית ולי חלתה אגבי. היה שם איזה בעל חי שהיה על הגב של מה שנראה כאילו איזה יבשת, אבל זה לא היה יבשת, זה היה למעשה גב של לוויתן. וקדח אגמה אילוהי. מה שקרה, שהסתכלו שם, והם ראו שיש דברים שגדלים שם. זאת אומרת, על מה שקרה זה על הגב של על הגב של הלוויתן, היה שם חול. חול, זה קורה כשהלוויתן סמוך לא רחוק מהחוף, מתהפך כמה וכמה פעמים, זה מעלה חול. ועל הגב היה חול, ועל החול הזה התחילו אפילו לראות כאילו יש צמחייה שם. סברינן, אותם אנשים בספינה חושבו, יבשת היא, הגענו ליבשת. יבשת, לא יבשת, אלא מקום אדמה, אלא פשוט אנחנו יצאנו מהים, הנה, אפשר ליבשה, אפשר פשוט לרדת מהספינה. ויסלקינן, ובאמת יוצאו מהספינה, ואפינן ובשלינן אגבי, והתחילו, עשו מזה איזה אש, והתחילו לבשל ולאפות על הגב של הלוויתן. ועוד לא יודעים שזה גב של לוויתן, חשבו שזה חוף כזה, זה אי בתוך המים עם אדמה. וכד חם גבי, אבל כל האש הזה נעשה חם לגב של הלוויתן, אז התהפך, פשוט בו, הוא התהפך לתוך המים לקרר את עצמו, וכולם כמובן נפלו בתוך המים. ואי לאו דהבי מקרבי ספינתי, לולי היינו קרובים מאוד לספינה, הוי תבעינן, היינו טובעים בים. עכשיו, זה למעשה האגדה. מה עושים עם האגדה כזאת? מה הרלוונטיות לעניין הזה של גלות וגאולה? אז הרב קוק, הוא מדבר על זה מזווית של אנשים שבספינה זה מעין תיבת נוח כזה, שהם ספוגים עם תורה ומצוות, אבל הם יצאו החוצה לחפש איזושהי טריטוריה אחרת מחוץ לתחום של תורה ומצוות, ואז זה נעשה להם חם, והם פשוט התהפכו, אבל בגלל קרבת הצפינה ליד הסיפור הזה, הם ניצלו, כך הוא פירש את הסיפור הזה, וילב דהבי מקר וספינתם, לולי הספינה לא היה קרוב, הם היו טובים, משמע שהם לא טבעו, בגלל הוא לא חזרו בתשובה, וכך הרב קוק רוצה לראות בסיפור הזה, כסימן שהקדוש ברוך הוא מסמן, מאותת לעוברי עבירה, ונותן להם גם הזדמנות לחזור הביתה. נחמד, מעניין מאוד. מורן הרב סולובייצ'יק יישם את הסיפור הזה על עניין של ההתבוללות בארצות המערב. כמובן, ארצות הברית ראש בתור, אבל מערב אירופה וכל מיני מקומות, דרום אמריקה, אוסטרליה, דרום אפריקה, אין בית שאין שם מת. פשוט המגפה הזאת, המכה הזאת של התבוללות, יש ממש בכל קהילה יהודית, ואנחנו לצערנו הרב מכירים את זה. והרב סבר שרק אלו שהיו בספינה בסופו של דבר ניצלו מעניין הזה, ואלו שילדו מהספינה ועלו על הגב של הלוויתן והתחילו לבשל ולאפות, זאת אומרת לתקוע יתד במקום הזה, ואנחנו לא צריכים את המקורות ואת השורשים שלנו, אנחנו יכולים לעשות שורשים חדשים שלנו, העסק התהפך והם באמת טבעו, ורק אלו שראו את כל זה והיו בקרבת מקום, אבל הם בגלל שעדיין לא ירדו מהספינה, הם היו יכולים לברוח מהזירה הזאת ולהינצל. אז זה מעניין
שרב קוק ורב סובייג'ק פשוט קראו את את האגדה הזאת בצורה אחרת, מבחינת מה קרה בסיפור, כיוון שכדי לפרש את הסיפור, אתה צריך להסביר מה קרה בסיפור, ועל אף שהקריאה של הרב קוק לכאורה יותר מסתדרת, ואם היא לאו דהבי מקר וספינטי, אם לולי הספינה לא היה כל כך קרוב, אז היו טובים, משמע שלא טבעו, אבל הרב סובייג'ק לא קרא את זה כך, והוא אמר שהסיבה שאלו שהיו נשארו על הספינה ולא טבעו, בגלל שהם ראו את הצנה הזאת וברחו מהזירה, אבל אלו שכן ירדו, הם לא ניצלו, ואת זה הרב סובייג'ק יישם על אלו שאמרתי בהתחלה, שאלו שלצערנו מתו במכת חושך, והיו ממש מנותקים, מנותקים מעם ישראל. אני זוכר את הרעיון שמורה הרב סובייג'ק לימד אותנו מהשפת אמת. אני אומר את זה במיוחד כיוון שהרב סובייג'ק לא היה מרבה לצטט השפת אמת. לא שהיה לו משהו נגד, אבל זה לא היה במודה שהוא היה מצטט את הרבי מגור, את שפת אמת. אבל השפת אמת אמר שבעשרת הדברות, הקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא ישלם שכר לאלפים, עושה חסד לאלפים. אבל לגבי עוברי הבירה, כתוב על שילשים והריבאים, שלושה ארבעה דורות. הרב אמר, זה לא אגון, מול אלפים יש רק שלושה ארבעה דורות, וזהו, למה הקדוש ברוך הוא לא ממשיך להניש את הדורות אחר כך? אז הרב מגור אמר, כיוון שיש כאלה עבירות, שכבר דור חמישי הם לא יהודים, הם פשוט התבוללו לגמרי, ואין עם מי לדבר. אז יכול להיות שיש דור שלישי, אולי דור רביעי, ואחר כך זה נגמר. זה נכון אגב בחוץ לארץ. בארץ ישראל, דווקא בגלל שאנחנו בתוך מסגרת של חברה יהודית ברובו, בתוך ארץ ישראל, אז על אף שיש חילוניות בקרב היהודים לא מעטים בארץ ישראל, אבל סבירות גבוהה שיהיה אפשר להמשיך בעם היהודי יותר משלושה ארבעה דורות. יהיה אפשר. אמנם אני מצטער להגיד שיש כבר עלייה די משמעותית של נישואי תערובת כאן בארץ ישראל עם מה שנקרא עלייה מיהודי ברית המועצות לשעבר, שלפני כ-30 שנה שהגיעו בסדר גודל של מיליון עולים באותה תקופה, מינימום שליש מהם אינם יהודים על פי דין, ואלו שלא עושים גיור לחומרה או גיור ממש לערב הנישואין, אז יש לנו בעיה רצינית ביותר של נישואי תערובת כאן בארץ ישראל, ואז הסטטיסטיקה של חוץ לארץ חלילה וחס עוד יגיע גם כאן לארץ ישראל. אז אני רק סוגר את העניין הזה שמה שאנחנו מכירים אצלנו מתוך סוגים שונים של יהודים העולים לארץ ישראל, הוא לא דבר חדש. זה בוודאי התחיל עם עם ישראל במצרים, והפרומו לזה, זה אדם וחווה מגן עדן, זה עובר לבית ראשון ובית שני, וזה מאמת את מה ששלמה המלך כתב בקהלת, אין כל חדש תחת השמש. זה היסטוריה פשוט חוזרת על עצמה, לא תמיד באותם פרטים ובאותו מינון, אבל בכל זאת, בגדול, רואים קווים משותפים ודומים, והתקווה הגדולה שאנחנו יכולים לתשת ולחנך את הדור שעוד לא עלה ארצה, לאלו שיש קשרים בחוץ לארץ, ובאמת לא להפחיד אותם, אלא לעשות את זה בדרך של שכנוע חיובית, על פי מקורותינו, שאנשים יבואו לא חלילה וחס מתוך בריחה ומתוך איזשהו גירוש, אלא מתוך שילוח, מתוך כוח משיכה של הר הקודש ירושלים, וכולם נזכה, כל אחד יזכה לקיים את השתחוו לשם בהר הקודש בירושלים. ערב טוב. תודה רבה. כל טוב, שלום. תודה רבה.